אני הולכת עכשיו לדבר עם אלוהים. עם אלוהים. מה את עושה? מה את עושה? הרסאו. שלי בואי תצטרפי. לא. שלי תצטרפי. לא רוצה. תגידי, את נורמלית, עזבי אותי. שלה כזה, לא תקים מה שקורה פה. הרסאו. מאי, ציטי. כן, שנייה. ארקטו. קדברה. דימוקצה. אני אומר לך, זה קריפי. חכה לך מתחת לפיים. אורקמרו. רענש, תעשה מה שהיא רוצה. זה הלב שלי. מה את עושה? סיאנס? תרצה, אם את אוהבת אותי פה, תחזרי אחריי. רדי לרצפה. לרצפה? תחזרי אחריי, אוקיי? כפר עלייך, זה חשוב. ארקטו. מה את עושה? הרקטו. חיים שלי, אני מפחדת מדברים כאלה, עזבי אותי. בואו, בואו.